שלום צופים וצופות יקרים, כמה כיף לי לפגוש אתכם כאן היום בערוץ שלי של Toys and Lovely Animals. תודה רבה לכם על כך שאתם צופים בסרטונים השונים שאני מעלה לערוץ, בסרטונים של סמי הקבאי וסרטונים אחרים, אני מודה לכם מכל הלב. והיום, כמו שהבטחתי לכם, מצטרף אלינו צעצוע חדש. כן, מרכז הצלה וחילוץ בערים מבית סמי הקבאי. בזכות הרשמתכם, הערוץ גדל ואני יכולה להוסיף צעצועים ודמויות נוספות של סמי הקבאי אל הערוץ, וכך הערוץ הופך להיות צבעוני ומעניין יותר. תודה רבה לכם מכל הלב. אם אתם אוהבים את הערוץ שלי ואת הסרטונים שמופיעים בו, אני אודה לכם אם תלחצו על כפתור ההרשמה שנמצא מתחת לסרטון ותלחצו על הפעמון על מנת שתוכלו לקבל עדכונים על סרטונים חדשים שעולים לערוץ. תודה רבה לכם מכל הלב. והיום אנחנו הולכים לפתוח אריזה של מרכז הצלה וחילוץ בערים ביחד איתכם. יחד איתכם אנחנו נגלה מה מתחבא בתוך האריזה, אילו דמויות, איזה אביזרים. אז מה אתם אומרים? הולך להיות ממש מגניב. אז בואו ונתחיל. ואתם יכולים לראות כאן עכשיו מקרוב את האריזה של המרכז חילוץ והצלה בערים. לפניכם נמצאת הדמות של אלוויס, הקבאי, החבר של סמי. איזה יופי של דמות. כאן אנחנו יכולים לראות שאלוויס מסתכל למטה, הוא מחזיק בגדר האדומה, ולמטה אנחנו יכולים לראות את רכב ההצלה והחילוץ שבו יושב סמי הקבאי. איזה כיף! וואו, פשוט נהדר! כאן על האריזה אנחנו יכולים לראות כל מיני איורים שמראים לנו כל מיני אזורים שונים בתוך המרכז ההצלה והחילוץ, כך שנדע איך אנחנו יכולים לשחק יחד עם כל המתקנים שיש לנו כאן בתוך האריזה הנהדרת הזאת של הצעצוע הזה. כאן אנחנו יכולים גם לראות את הכתוביות, רשום לנו מרכז חילוץ בערים. לחצו על הכפתור במחשב או במנחת המסוקים להפעלת האורות והצלילים. המנחת מסוקים נמצא מעל אלוויס. בואו ונגלה ביחד עכשיו אילו צלילים הוא מוציא. אך לפני כן בואו נביט בעוד איורים שמופיעים על האריזה. אנחנו יכולים לראות כאן את אלוויס בכל מיני מקומות שנמצאים בתוך מרכז החילוץ וההצלה, ואנחנו הולכים לגלות איך להשתמש בכל הקולות והצלילים שנמצאים בתוך המרכז ההצלה הזה. על מנת שנוכל לעשות זאת, כמובן שכבר הוצאתי את האריזה הפנימית מתוך הקופסה, וכאן יש לנו אלון הרכבה. אני הולכת להרכיב את זה. והנה החלקים הפנימיים שנמצאים בתוך הקופסה. ביחד איתכם אני הולכת להרכיב את המרכז ההצלה והחילוץ. והנה התוצאה לפניכם, מרכז ההצלה וחילוץ מורכב, ואלוויס הקבאי עומד כאן לפניכם יחד עם הכובע שלו שמגן עליו מפני כל מיני מצבים. איזה יופי אלוויס, אתה כזה נהדר. והנה אנחנו יכולים לראות את הקומה התחתונה של מרכז ההצלה והחילוץ. כאן יש לנו מפה שמעבבת, שמראה לנו כל מיני אזורים בערים, גם היא מוציאה צלילים וקולות. עוד מעט אנחנו נגלה אילו צלילים וקולות היא מוציאה. כאן אנחנו יכולים לראות את הרחבל שמגיע ממעלה ההר עד למטה, ואנחנו יכולים לראות את החלק הפנימי, את המשרד של מרכז ההצלה והחילוץ. יש לנו שם שולחן וכיסא, והנה האורות והצלילים של המנחת המסוקים, הם פשוט נהדרים. איזה יופי, ככה כבאים יכולים לדעת שיש איזשהו מקרה חירום ועליהם לצאת לדרך על מנת להציל את מי שזקוק להם. כאן אנחנו יכולים לראות מפה נוספת של האזור של הערים, כל מיני רדרים, כן? וגם מדרגות בצבע כתום שמובילות אותנו מהקומה של מנחת המסוקים אל הקומה התחתונה של המשרד שאנחנו יכולים לראות עכשיו. יש לנו כאן כיסא, שולחן. בואו נשמע את הצלילים. וואו, איזה צלילים נהדרים, הצלילים שגם מודיעים על כך שיש מצב חירום, ומראה לנו המחשב הזה, מחשב מפה, היכן נמצאת הבעיה, היכן נמצא הבן אדם שזקוק לעזרה. איזה יופי. בתוך הקומה הראשונה יש שרון בצבע כחול ומעלית בצבע אדום. הנה הארון, החלקים שנמצאים בתוך הארון מוצגים כאן לפניכם. יש לנו כאן מטף לכיבוי אש, ערכת עזרה ראשונה,
וכל מיני כלים נוספים. הטלפון שראיתם, אני הוספתי אותו למשרד בקומה הראשונה, הוא בצבע אפור, איזה יופי. והנה אלוויס, שמתי אותו על המעלית, כן? עכשיו אנחנו נעלה את אלוויס מהקומה הראשונה אל המשרד, ככה מעלים אותו, ואופ, הנה הוא הגיע לקומה השנייה. זהו הרחבל, וופה! הנה אלוויס מתגלש עוד פעם, בפעם השנייה, מהאזור העליון של ההר אל האזור התחתון. כאן יש לנו קיר סנפלינג אחורי, כן? יש לנו כאן רצועות קשירה שבאמצעותם אפשר לקשור את הדמויות השונות של סמי הקבאי, למשל הקבאי אלוויס, וכך אלוויס יכול בעצם לטפס על קיר הסנפלינג, וזה מאוד כיף לשחק בזה. כאן הוסיפו רצפה שממש מדמה רצפה אמיתית, רצפה מקרטון, ואפשר לשחק עם הדמויות השונות. כאן יש לנו מאחורי קיר הסנפלינג מדרגות, ואפשר להניח כאן את הדמות וללחוץ על כפתור, ואז הדמות בעצם נופלת למטה. איזה יופי, מתחת למדרגות יש אפשרות יציאה נוספת. הנה חיברתי עכשיו את אלוויס הקבאי אל רצועות הסנפלינג, ואני מדמה מצב שבו הוא מטפס על הקירות, קירות הסנפלינג. הכובע של אלוויס ניתן להורידו, כן, הוא כובע בצבע כתום, פשוט נהדר. איזה יופי, עכשיו אלוויס יוצא מהדלת האדומה. וכאן אתם יכולים לראות את אלוויס ממתין למסוק שעומד לנחות עכשיו על מנחת המסוקים. וואו, מי נמצא במסוק הזה? אני חושבת שזהו הטייס שלנו, תום תומאס. כן, אתם יכולים לראות את תום תומאס בתוך המסוק, והוא נחת כרגע במנחת המסוקים. אלוויס חיכה לו על מנת שיעזור לו במבצע הצלה והחילוץ בערים. יש כל כך הרבה אפשרויות של משחק עם מרכז ההצלה והחילוץ הזה, זה כל כך כיף. באמת, צעצוע חדש שהצטרף אלינו לערוץ, אני כל כך מרוצה שרכשתי אותו, אני ממש נהנית לשחק בו מאז שקניתי אותו, נורא נורא כיף, יש המון המון אפשרויות, כיף גדול, ממש כיף, המסוק של דום תומאס ממש מתאים למנחת המסוקים הזה. אני מקווה שיהיה לכם כיף להיות איתי היום בערוץ ולראות את הצעצוע של מרכז ההצלה והחילוץ בערים מקרוב. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם לראות איך הצעצוע נראה, והיה לכם כיף יחד איתי היום בערוץ. אני מאחלת לכם יום קסום ונעים, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אוהבת אתכם! להתראות!